אנחנו פתחנו את הכפר לפני שבועיים, ביום ראשון כבר בערב. שמחנו מאוד לקלוט מפונים מהצפון, מהדרום. איזה אנשים, אין דברים כאלה, באמת. המנכ״ל שכל יום מגיע ושואל מה שלומנו, אמהות הבית, המדריכים, השינשינים, כאילו התגייסות של... לא ראיתי דברים כאלה, באמת, משהו מדהים. במהלך השבועיים האחרונים היו פה כ-130 איש בממוצע. מדובר על כ-30 משפחות ומשהו כמו 50 ילדים. מהרגע שהגענו, שאלו אותנו בלי כמה ילדים ואיזה פעילויות הם רוצים, ודאגו להביא את הפעילויות שהילדים ביקשו. אני גם חייב לציין שעיריית פתח תקווה ומשרד החינוך גם הביאו לנו לפה שתי גננות, כך שאנחנו היינו משופעים בעזרה רבה. אני רוצה בהזדמנות זו באמת להודות לרשת ויצו ולהודות באמת לצוות של גן ונוף שעושים עבודה מדהימה. והם שם בשבילנו, ומקווה שיהיה נזכה לימים טובים יותר, שנוכל גם אנחנו להחזיר להם.